שלום מנחם בן. שלום עמנואל. הנה הפינה האהובה עליי בתיק תקשורת, פינת הגילוי הנאות. אתה משתתף גם בתוכנית שאני מגיש שנקראת נדבר על זה בבית, בקשת. לא ברור אם קשת ימשיכו לאשר לך, כן, אבל כרגע כן. כרגע זה בסימן אוקיי. שאלה גדול. אז אוקיי. שלום לך, שלום ליהודה נוריאל. שלום. שהוא, תדע, הבן אדם היחיד שהיה מוכן לשבת לצדך כאן היום בתוכנית. עברנו כך. את כל העיתונאים במדינת ישראל. אוקיי. ההומוסקסואלים והלסביות לא רצו מלכתחילה, וגם בסטרייטים לא הייתה לנו הצלחה גבוהה, ויהודה הגיע. בוא נראה למי שלא יודע במה מדובר, מה שוב אמרת על דעתך על הומוסקסואלים, בסרטו של אמנון לוי. הנה הדברים. אתה יודע שהתחרמנתי כלות נלדה לאינטרנשיונל ברגע מסוים שלי. גם אסי עזר לפי דעתי. אסי עזר, לא, זיהיתי את יופיו, אני לא בטוח שחשקתי בו. אתה בעד להוציא את ההומואיות מחוץ לחוק? אני בהחלט בעד להוציא את ההומואיות מחוץ לחוק. הייתי אוסר על הומואיות לאנשים חדשים, לצעירים, שאתה יודע, שלא ידעו טעם אישה או טעם גבר, חס וחלילה. היית זורק הומואים לכלא? אמרתי לך, אני בעד איסור על הומואיות. מנחם בן. בוא נאמר קודם כל שאנחנו פה בין היתר בגלל שהטור שלך הפופולרי מאוד במגזין רייטינג במעריב בוטל בעקבות הדברים האלה, בעקבות לחץ גדול שהופעל על ידי אנשים שונים כרגיל דרך הפייסבוק. גם קשת ביטלו את השתתפותך בתוכנית דיבור ישיר, ולגבי תוכניות אחרות אמרנו שזה עדיין נתון בסימן שאלה. מה קרה הפעם? לא קרה שום דבר, חוץ מהיסטריה המונית שהתחילה בדיבה שהוציא עליי אמנון לוי, שמעולם לא אמרתי שצריך להכניס הומואים לכלא, שזה הדיבה שהוצאה עליי בפתח okay. התוכנית. ולהפך, אמרתי, כל ההומואים מותרים לעד, כי הם הותרו כבר, מותרים לעד. כל מה שאמרתי, שאני בהחלט בעד מניעת מצב שבו יותר ויותר נפשות צעירות נלכדות okay. בתוך העניין ההומואי לעתיד, אבל כל מי שהומו מותר לחלוטין. אוקיי, האם אתה מבין אבל את מעסיקיך במעריב ובקשת שאומרים אנחנו לא יכולים להחזיק אדם עם דעות כאלה, כמו שלא נחזיק אצלנו אדם שיגיד שמחר צריך לזרוק את כל הערבים לים? אתה שמעת ממני על סנקציה כלשהי כלפי הומו כלשהו? זאת אומרת, למה אתה אומר שאני רוצה לזרוק לים או כל דבר אחר? אני מלא אהבה להרבה הומואים באמת. למה לדעתך פותרת? אני אסביר לך בדיוק. פותרתי בגלל לחץ שהופעל, אני יכול להבין, אתה יודע, סיפרו לי בטח שהוא אין סוף. לחץ שהופעל על ידי? לחץ שהופעל על עורכי מעריב, על עורכי קשת. שמעתי על טלפונים שהגיעו למקום של אבי ניר, אתה יודע ש... יש לו סיבה לפחוד קצת מהעולם אחרי כל מיני דברים שנעשו לו על ידי כל מיני אנשים מופרעים. אז זה, לא, אתה יודע, הוא פוחד קצת. אוקיי, נכנעו ללחץ. עכשיו, הדבר העיקרי שאני רוצה להגיד הוא שאני, תזכור קשת למשל, תזכור שאני יצאתי מבית האח הגדול וקשת הכניסו לפריים טיים שלהם במשדר המרכזי באח הגדול, דבר שאמרתי בעניין השוואה בין התעסקות עם עיזים להתעסקות עם גברים. זכור. את זה הם הכניסו לפריים טיים. הבנתי. יהודה נוריאל, אני רוצה לגעת... אחר כך הבאתי גם אסי עזר וגם אמיר פי גוטמן. מאחר וזה תיק תקשורת ולא הזמן עברות כאן, אני רוצה לשאול אותך בשאלה התקשורתית. האם אתה מקבל את העובדה שהאדם שאמר את דעתו, לא ניכנס כרגע למה אמר, אמר דעה שהצבנה הרבה מאוד אנשים, ילך הביתה בנסיבות כאלה? לא, כן משנה מה הוא אמר. מה שמנחם אומר, ואני פה באתי כסנגור, אבל אני אהיה קודם כל קטגור. אני מקווה שזו הפעם האחרונה שהדברים האלה נאמרים. זה מעבר לחופש הביטוי. פה, בואו נגיד, נקווה שזו הפעם האחרונה שהדברים נאמרים. מה בדיוק הדבר שאני אומר? שנייה, מנחם, נתתי לך לדבר. אוקיי. אני רוצה עוד שאתה לדבר ללא הפרעה. סליחה, אוקיי. הדברים שמנחם אומר הם חד משמעית, חופש הביטוי לא חל עליהם. לאחרונה מקשקשים הרבה על חופש ביטוי. אני הולך עם חופש הביטוי הכי רחוק שאפשר, עד למקום שיש קו. דוב ליאור שמסית לרצח או חותם על רצח זה. לא אין... מסית לרצח. רגע, לא רגע. עזבו את דוב ליאור עכשיו, עשו לי תורה כי לא נצא מזה. אין חופש ביטוי על הסתה לרצח. אין חופש ביטוי על הסתה לגזענות. אין חופש ביטוי על הומואיות. היא עבירה. הסתה נגד ציבור שלם של הומואים. יש החוק למניעת הטרדה מינית. זו הטרדה מינית פר אקסלנס. לו אתה עורך רייטינג, אתה על הדברים האלה מפטר את מנחם בן, או קורא לו ומשאיר אותו לשבועיים? מנחם לא היה צריך מלכתחילה לכתוב, הוא כותב את הדברים האלה הרבה מאוד זמן, והעורכים שלו מעבירים את זה יותר מזה. ממה מנחם נהיה כוכב מדיה? מזה שהוא מעליב אנשים באח הגדול, מזה שהוא מדבר על זה שאין איידס ואין סרטן והומואים זה כמו יחסי מין, אני לא רוצה בכלל לחזור על זה. רגע, ומעסיקיו נהנים מזה, כן. נהנים מזה ומרוויחים מזה. מנחם הוא כמו שמישהו מזהם איזה דבר, הוא המזהם הקטן. יש אחריות לקשת, לאנשים שערכו אותו. מה זה? אין עורכים? הם
נתנו למנחם לעשות, יצרו פה מצג שמותר לך. בנתי. ומנחם הוא בן אדם, הוא כותב, יש לו דעות מאוד מעניינות ודעות מבריקות בשירה. ויש לו דעות שהן בעיניי, לא רק בעיניי, בעיניי החוק הישראלי, חד משמעית פסולות. רגע, אני לא מבין, אתה מייחס את החוק. להגיד לו, צריכים להגיד לו. אוקיי, בוא ניתן למנחם לענות. יהודה, הדברים שלך היו ברורים. לא יכול להיות שאתה תשתמש במילים כמו זיהום, באיזה מין קלות כזו. מנחם, אתה יודע מה אתה עושה לילדים הומואים בדברים האלה? אתה יודע מה אתה עושה לילד הומו בארון? שאתה אומר שצריך להכניס אותו לכלא, אתה יודע מי יכולים שאמרו? אתה חוזר על הדיבה, פשוט דבר נורא. אתה חוזר על הדיבה, אתה אומר כאן דיבה בפני כל עם ישראל. מנחם, אתה אמרת שהחוק בעתיד, בעתיד. כן, כן, הומואים כן, עד היום זה בסדר, כן, מי שיהיה מאחרי החוק כן, הומו, כן. אתה תשלח אותו למחנות תיקון. חס וחלילה. אתה תעצור על מקומות בילוי שלום. חס וחלילה. אז רגע, אני אמרתי שאני... אתה כאן חזרת על הדיבה. Okay. זה בדיוק הדיבה. דיבה מוחלטת. Okay. עכשיו, מה אני אמרתי? קודם כל, אתה יודע, דיבור כזה... דיבור חוק, כזה, דיבור רגע, כזה, סליחה, נכון? סליחה, סליחה, דיבור חוק, כזה. לא, אבל אני עוד לא ניסחתי את החוק סופי. אבל בתשובה לשאלה, אם להכניס מישהו לכלא או לא להכניס לכלא, אני אביא לך דוגמה למה התכוונתי, אולי. התכוונתי למשל, שאם יהיה חוק עתידי כזה, אז למשל, הומו ותיק, שיקיים יחסי מין... סליחה, סליחה, תן לי להגיד. הומו ותיק, הומו ותיק, שיקיים יחסי מין עם בחור צעיר שלא ידע טעם הומויות או טעם מין בכלל, הוא יעבור עבירה. נחם, השאלה היא כזאת, שנייה, שנייה. נכון, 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 הוא יעבור עבירה. ואני חושב שאני אומר דבר טהור לגמרי. האם אתה חושב, מנחם? אפשר לחלוק על דעתי, אבל אנחנו בכל זאת נמצאים בארץ, שהיא בין השאר גם ארץ התנ"ך. סליחה, אנחנו נמצאים... נכון. אז התנ"ך מדבר גם על הריגת מחללי שבת. סליחה, סליחה, להרוג מחללי שבת. סליחה. כל הפרשנויות למה לא, שנאמר אתה... בתנ״ך, אני מומחה לתנ״ך יותר ממך, תודה. אין ספק, אני מומחה לחוק הרבה יותר ממך. והחוק במדינת ישראל גובר על איסורים מהתנ״ך. לא שומעו אתכם ביחד. אתה לא בטוח שהחוק גובר על התנ״ך? אני לא בטוח שאתה מבין יותר ממני בענייני תנ״ך, אני גם לא חושב שהתנ״ך גובר על החוק. אוקיי. אני מה שאמרתי, סליחה, אבל אי אפשר לדבר. לא, אבל... תשמע. במילה אחת, סיכום. במילה אחת. אני מבין את אורחי מעריב, את אורחי קשת, okay. שפשוט אין להם כוח לטענות נגדי. Okay. הדברים שאני אמרתי הם דברים שהבסיס שלהם הוא ברור. אהבה, אין בהם טיפת הסתה. ברור, מנחם. יהודה, מילה אחרונה, ואחריה אחרונה, אין יותר. אני כן. את דבריי, על, את מה שאני חושב כן. על מה שמנחם אמר, אני רוצה להגיד שזה לא נעצר במנחם. ויש אחריות גם על האורחים, אמרת. ללא לא ספק, נשכח. יש... הם מעודדים כאן אוקיי. תרבות של שיח פלילי חמור. לסיום אני רוצה רק להקריא פה את תגובת קשת לגבי העניינים שקשורים אליה. ביום ראשון השבוע הוזמן מנחם בן לבירור על ידי הפקת התוכנית דיבור ישיר. שם הובהר לו כי דבריו אינם מקובלים על קשת ועל ההפקה. למרות זאת בחר בן להחריף את התבטאויותיו. אי לכך הוחלט להשעות את השתתפותו בתוכנית עד להודעה חדשה. בתגובה הודיע מנחם בן כי לא ישוב לתוכנית. היינו יכולים לדבר עוד שעות, ניפגש בשערוריה שהאוריה הבאה ניפגש, אני מבטיח לכם. יהודה נוריאל ומנחם בן, תודה רבה לכם.